בסוף שנות ה-70 הגיע המדען והחוקר דוקטור מיכאל לייטמן אל הרב ברוך שלום אשלג, והפך לתלמידו המסור. הרב ברוך ראה את הרב לייטמן כממשיך דרכו, והעביר לו את החוכמה באופן מיוחד. כך במשך 12 שנים היה הרב לייטמן עוזרו האישי של הרב, ואף התחיל ללמד ולכתוב ספרים בהוראת מורון. לאחר מותו של הרב ברוך אשלג ב-1991, המשיך הרב לייטמן לממש את החזון של בעל הסולם והרב ברוך אשלג. לקבוצת התלמידים שהתאספה סביבו, קרא הרב לייטמן על שם מורו האהוב, בני ברוך. עברו 15 שנים ובני ברוך הופכת להיות תנועה חינוכית רחבה ונמרצת. לפי הוראת המקובלים, פועלים בבני ברוך להביא את הקבלה המקורית לציבור הרחב. זה קורה יותר ויותר בכל יום, וזה מקיף תחומים רבים של מדיה. כבר בשנת 1940, בעל הסולם מוציא לאור את עיתון האומה. ירושלים של היישוב הישן, אדם חרדי קם ובוחר להפיץ את חוכמת הקבלה לכולם. קבלה לעם הוא המשך ישיר של עיתון האומה. סביר להניח שבשנה האחרונה מישהו מכם קיבל עיתון כזה איפשהו. בירושלים, בצפון, בתל אביב. כי מאז שיצא העיתון בספטמבר 2006, הופצו עד היום ברחבי הארץ כ-20 מיליון עותקים. חינם. אבל העיתון זה רק דרך אחת להכיר את חוכמת הקבלה. ולבני ברוך יש הרבה דרכים להציע. כי החיבור לחוכמת הקבלה אפשר היום כמעט בכל בית בישראל, באמצעות המכשיר הדומיננטי מכולם. טלוויזיה. נכון להיום, בני ברוך משדרת בערוץ המקומי, ערוץ 98 בכבלים ובלוויין, כ-4 שעות בכל יום. יש תוכניות בוקר, ותוכניות ערב, תוכניות בידור ואירוח, ועוד תוכן רב ומגוון של קליפים, סרטים וסדרות, כגון סדרת המפגשים האישיים של הרב לייטמן עם אנשי ציבור, מדענים, אמנים ואנשי רוח. אתר הטלוויזיה שלהם, kap.tv, מציע חוויית גלישה ייחודית, אינטראקטיבית ואיכותית. אפשר לצפות לפי בחירה בסרטים ותוכניות, אפשר לראות שידורים חיים, אפשר לשאול שאלות בזמן השידור, אפשר לפתוח במקביל קבצים רלוונטיים של טקסט וסרטוטים, וכל זה בשש שפות במקביל. למה? כל חוכמת הקבלה מדברת למעשה על חיבור ועל איכות בין בני אדם, ואיזה מדיה יותר מתאימה לזה מאשר המדיה של האינטרנט? רק צריך להכניס את הכתובת לדפדפן, ללחוץ Enter, ואתם נכנסים לשרשרת של אתרים בלמעלה מ-20 שפות, למעשה הפורטל הכי גדול ברשת לקבלה.